המטרה היא, השאלה שאנחנו מחפשים, צריך להגיע למצב שכשאתה מבין משהו, שההבנה נשארת איתך. כמה שיותר זמן. יפה. אז תגדיר אתה את המטרה. תגדיר, מה אנחנו מחפשים? בסופו שלך, מה אנחנו מחפשים? אנחנו כאן. אני מחפש שאני מבין משהו, עובדיה מסוימת, שאני רואה אותה בעלת ערך, שאני אשמור אותה אצלי, שתהיה חלק מחיי, חלק מההסתכלות. כשאני מרוויח כסף, שהוא יישאר אצלי, שלא הרווחתי אותו, עכשיו הוא הלך לאיבוד. עכשיו איפה מרוויחים כסף? אבל לפני שנייה הרווחת את הכסף. הלכה לפני שנייה נתנו לך, מה אתה כבר איבדת אותו? מה אתה חושב? בוא ניקח דוגמה מהעבודה שלך. תן דוגמה מהעבודה שלך למשהו שאם לא היית שומר עליו, אז איך שהוא היה בא כך הוא היה הולך ועשית משהו כדי שהוא יישאר. בוא ניקח כאילו אותו. תראה, אנחנו, אתה ישות שקיבלה משאבים ונעלמו לה משאבים ואז היא עוד פעם צריכה משאבים. נכון? הבנתי משהו, אני אשים את זה לחיי, אני הרבה פעמים קונה דברים כמו אדם כאילו נורמלי, קונה פעם אחת, אני קונה שלושה כל פעם. למה? כן, איזה נעבר, נשמר, לא שומר על זה, שם את זה, אני כוח הולך לקחת את זה, זה נעלם. עכשיו בוא תתן לי דוגמה למשהו שאתה שומר עליו ואתה לא הולך לקנות ארבע שלוש פעמים. משהו שאני שומר עליו? כן, כי לא כל הדברים אתה מאבד אותם. הרכב שלך נגיד, הנעליים שלך. אבל כל שבוע אתה מאבד רכב? לא. יש לך אתה שומר, יש לך אתה עושה אמצעי בטיחות מסוימים. עכשיו, יש פה שתי שאלות. א' כל, מי מחליט, או לפי מה אתה מחליט, עד כמה לשמור עליו, כבד כל איך אתה שומר עליו. אני מחליט לפי כמה שזה יקר לי, שאם אני אבד אותו זה יגרום לי כאב. שזה דבר... כן. דיינו כמה שאני אתן לעשות את זה ברצינות, כמה שחשוב לי. כמה שזה חשוב לי. ואיך אתה שומר? או שאם זה יאבד, זה יהיה כל כך קשה לי לספוג את זה, אני שומר. ואיך אני שומר? כמו שאני יכול. מה לדוגמה? שיהיה קרוב אליי, אני חושב עליו יותר זמן. כן. אני עושה לי תזכורות לגבי הדבר. מה זה אומר לגבי העניין שלנו? זה אומר לגבי העניין שלנו ש... שמע, רוב העניין לא עושה את זה ככה. שמע? רוב הדברים שלי אני לא שומר עליהם, כאילו... תקשיב, אנחנו גם דיברנו על זה פעם, שזה משהו בגישה שלך שצריך לשנות. כי זה כאילו... תראה, אני בעד שתגיע לאחדות במרכאות תוך כדי משחק כדורגל, שאתה בשער, תבין מה שאתה רוצה, שאתה רץ, לא משנה מה. אבל בפועל, הגישה הכללית זה גישה של כאילו, תבין כזה סטלבט כזה, אז זה בסדר, הוא נתן לי תשובה, הבן, מה זה משנה, בוא נשאל עוד פעם, אפילו לא זכר משהו, נתן לי את אותו תשובה, לא תשובה לה. משהו בא, עכשיו, זה שזה בסדר, אתה אומר, בא לי לסטלבט, אני רוצה לסטלבט. אבל אז אתה אומר, אבל אני כבר כל כך הרבה פה זמן פה, למה אני לא מצליח להתקדם? כי כל מה שהביאו לך זרקת. הוא הלך לאיבוד. אז מה אתה אומר? אתה אומר לא, תיקח את זה ותדביק לי את זה לראש. דבק, קח דבק שלוש שניות, תדביק, שגם אני אשתה שישאר. נכון? אבל יש לך בחירה חופשית. אתה מבין? יש לך בחירה חופשית. עכשיו... תבין עכשיו, אין לי עניין, תבין אם הייתי חושב שהעולם רע, והייתי משוכנע שהוא רע, והייתי חושב, זה שאתה לא מבין הכל זה מאוד רע, אז הייתי מוסר את נפשי לגרום לכך שמה שתבין לא ישכח ממך לעולם. אבל אני לא חושב שהעולם רע. אני חושב שאפשר לומר שהוא רע, אפשר לומר שהוא טוב, ואני מוכן לזרום עם זה שאתה מתלונן ולתת לך תשובות. אבל אני לא מוכן להתאמץ לריב איתך, להכריח אותך להבין. תבין אותי? כאילו אם הייתי חושב שזה בעיה מאוד חמורה עבורי, שאתה לא מבין, אז הייתי ערב בוקר בצהריים, לוקח אחרי זה ומחבר אליך את המידע כדי שלא יהיה לריבון. אבל אני לא חושב שזה רע, אני אומר, הוא לא מבין כן ממה זה משנה. יש לך שאלה, אני אומר, בוא נזרום איתו שזה בעיה, בוא ניתן לו תשובה. ולכן, אם אתה לא תגלה נכונות להדביק את זה אליך, אני לא אריב איתך. כאילו זה אתה לא רוצה, כך זו כלפת, מה אתה רוצה, לי זה לא בעיה, אני מבחינתי עכשיו, אתה עכשיו זה בסדר? מה הבנת?
הבנתי שאני צריך להתייחס קצת יותר רצינות. לא, אני אשתה שם, אני אשתה שם בגדול. זאת אומרת, אם אני צריך להיכנס, אם אני רוצה, איך לשנות גישה? יש לי גישה. קודם, עכשיו, מבחינתי, אל תשנה את הגישה, אל תשנה. תשאר איך שאתה, למה להשתנות? גם זה עצמו, מה זה משנה? תשאר איך שאתה. אבל תהיה מודע לזה, לעלויות של זה. אין בעיה, אתה אומר, לא בא לי לשמור על זה. אל תשמור על זה, אבל תהיה מודע לזה שזה ילך לך לאיבוד. מבחינתי, תבוא, תסתלבט, מה שאתה רוצה, לגיטימי. אבל אל תבוא בתלונות, לא לי ולא לך, למה אני לא מגלה חזיונות. אתה יודע למה אני מתלונן, יש את הזמנים שאתה כן מתלונן. סיפורים, מה אתה רוצה? לא, אני חושב, אתה תקן אותי זה משחק, ואז אני לא אשתתף בו. אין לי אין כוח להשתתף בו, אני לא בא בשביל המשחק. משחק יש באינטרנט. פה אני צריך דברים רציניים. טוב, מה הבנת? הבנתי שאני צריך לקחת שדומה להיות כאילו... איך זה נמצא יותר ברצינות ולשמוע על דברים ש... שימו לב שהוא כבר פעמיים. הוא אומר, אני צריך להתייחס לדברים קצת יותר ברצינות. כי למדתי בהתחלה אמר קצת יותר ברצינות, אז הוא אומר, לא, קצת, בפעם השנייה הוא מדגיש שזה רק קצת יותר ברצינות. הוא לא אומר, אני צריך להתייחס ברצינות. תראו, אני רוצה... יש... הוא רוצה קצת. קצת את הזמנות. לא, אבל שסימן, זה משהו אומר, אני לא יודע. יש, אני צריך להתייחס ברצינות. תראו, יש, מעכשיו אני מתייחס לזה ברצינות. הבנתי, אתה צודק, מעכשיו אני מתייחס לזה ברצינות, זה אחד. יש, לא, תראה, לא מעכשיו אני מתייחס לזה ברצינות, אני צריך להתייחס לזה ברצינות. זה צריך, זה, תרשום ברשימה, אני צריך להתייחס ברצינות, שים בצד. יש, תראה, צריך להתייחס ברצינות, זה בקשה גדולה. צריך להתייחס ברצינות, צריך להתייחס יותר ברצינות. ברצינות, יותר. מה, ברצינות, זה יותר. ויש אחד שאומר, מה, צריך להתייחס יותר ברצינות? קצת יותר ברצינות. להגיד, אני מעכשיו מתייחס ברצינות? לא, זה גדול. להגיד, אני מתייחס ברצינות? להגיד, אני מתייחס יותר ברצינות? זה מרמיס עליי. להגיד, אני צריך, משימה, קצת יותר ברצינות. כי זה צמצומים, זה קצת. אז זה לא אני רציני. הבנת את הצודק מעכשיו אני ברצינות. זה כאילו, זה רק צריך. צריך זה צמצום, יותר זה צמצום, וקצת יותר זה צמצום. כאילו, צמצם, מה שישאר. זה כמו שמישהו אומר לך, זה כמו שנגיד עכשיו אתה נגיד מדביק. אני חושב שזה דווקא זה הפוך, זה לא צמצום. כאילו, הוא מאוד משהו. הסתייגות. כן. לא, התחלתי הוא צמצם את ההיפוך. כן, אתה מצמצם את הצמצום שלו. בסדר. זה כמו נגיד לדוגמה שאתה נגיד מדביק סלע שלא ייפול משהו, אז זה נופל. אז מדברים איתך מה לעשות, אז אתה אומר על מה? אתה צריך להוסיף קצת יותר דרג. קצת יותר. מה זה קצת יותר? אתה אומר לו תקדח הורים ותשים ותחבר וזה. לא, קצת יותר דרג. אתה שם, הסלע לא נופל. כאילו, תחזיק זה נתפס. לא רציני. לא עושים, מציקה. מה אתה מבין? עכשיו. זה לגיטימי לגמרי שלא תתייחס לזה ברצינות בכלל. לגיטימי, הבנתי שאני לא רוצה את זה. מה שאתה רוצה? מה? הכל לגיטימי. אבל תראה את כל התמונה. אל תעשה משחק כפול. כאילו, אל תצפה לקבל יותר מה שאתה נותן. כי אם תצפה לקבל יותר מה שאתה נותן, תתאכזב. בדרך כלל. נכון, בלוטו יכול להיות מצב שתמלא אותו ב-20 שקלים ותקבל 20 מיליון. יכול להיות, קיבלת יותר מה שנתת. אבל זה אחד ל... ובדרך כלל אתה מתאכזב. נכון? יפה, תצביע. אני קבל לי, כאילו, שיחה הזאת, ששאלת אותי, למה אני כאילו מתייחס הכי הרבה, שאני עובד רעימה, שאני חושב לחבלים. אוקיי, כן.
מאוד ברצינות. זה לא, בוא נעשה קצת יותר חזק. עכשיו בוא נעשה קצת יותר טוב. קצת יותר טוב נעטוב. בוא נוודא שאם אני בטוח שזה טוב, בוא נבדוק אם אפשר לעשות את זה קצת יותר טוב. קצת הרבה יותר טוב. כן. זה המקום היחידי, כאילו, שאני שם לב אליו. שבאמת שם...